ידוע לנו שכבוד האישה הוא אחד הערכים הכי עליונים ביהדות. עד כדי כך שהגדיל הכתוב לעשות ואמר שיש שתי דרכים להתאשר. או על ידי נתינת מעשר, או על ידי זה שאתה תיקר את האישה שלך. כבוד האישה בעולם היהדות, זה לא יאומן כמה התורה מדברת על זה. לכבד את האישה, לכבד את האישה, לכבד את האישה. עד כדי כך שבהרבה הרצאות אומרים לי, הרב זאיד, סליחה, מה איתנו הגברים? צריך גם. אבל יש עניין בכבוד האישה, כי האישה עובדת ותורחת ועומלת על הבית. לכן צריך לכבד אותה בכל דבר. דוגמה פשוטה, דורון. כן. אני שואל. נולד בן, בעזרת השם, בעוד 4 שנים, לדורון. אמן. ילד מתוק, דורון קטן. יוסף קטן. יוסף קטן, בעזרת השם. אתה רוצה לקרוא לו יוסף, אשתך רוצה לקרוא לו חיים, כי חיים זה שם מוצלח. מה עושים? מה קוראים? קודם כל יש פה חילוק בין שתי חתיכים, זה קשה כאילו... זה נכון. אין ספק, אבל חייב ללכת עם האישה. לא בהחלטה. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אבל זה שם של ילד. אבל היא יודעת יותר טוב. למה? כי אם היא יודעת יותר טוב. אתה צודק. כמה שירים אומר... יש על אמא, כבוד הרב. אמא יקרה לי, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. אמא יקרה, אבא יש שיר אחד. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. זאת אומרת, גם אני לא רציתי, אבל חבר ככה יהיה אצלי. אמת, אבל אל תשכח שאם אבא ואמא מבקשים משהו, אבא קודם. זאת אומרת, יש לאבא איזו משמעות מסוימת. כן. אור החיים הקדוש אומר, דבר מעניין, שאמא בוחרת את השם של הילד. יכול אבא להשתתף, אבל היא מחליטה. למה? כבוד האישה, היא גידלה אותו. האבא לא היה עם צער גידול בנים, הוא לא עשה אוטרסאונד. הוא נסע עם האוטו לעבודה, הכל בסדר. מי אחרי זה מחליף חיתולים? מי מגדל את הילדים באמת? מי קשה לו? האישה, כבד אותה. היא תבחר את השם. חזק. כבוד אישה. דבר מאוד מאוד מעניין. דורון, היה לי שכנים. בילדותי. אני מתרגש לדבר על זה. מתרגש. שכנים שלי, אני הספדתי אותו כשהוא נפטר. ואמרתי וסיפרתי את זה. אנשים... 50 שנה הם הקפידו, והם יכולים להעיד. אני ראיתי את זה גם. שחמישים שנה הזוג הזה היו יושבים לאכול ארוחת ערב ביחד, 20 דקות, והוא רק מפרגן לה, ומפרגן לה, ומפרגן לה, ויש להם 12 ילדים. אין כזה דבר. ה-20 דקות שייך לאשתי עכשיו. לא אכפת לי לא לימוד ולא הילדים, והעולם מתהפך. אני יושב עם אשתי לכבד אותה ולהגיד לה כמה מילים טובות על העבודה של היום ולהיות איתה. לא הפסידו יום אחד. אני זוכר את זה כמו היום. 50 שנה. יום אחד לא הפסידו. פעם דיברתי איתו, אמרתי לו, מה זה? איך אתה מסוגל? ממש איך אני מסוגל? זה א' ב' לכבד את האישה שלי, שיש לה בעל, שאוהב אותה, שמוכיר אותה, שיושב איתה. מה זה? כבוד האישה. דבר עצום, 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 עצום. הוקירו נשייכו, תוקירו את האנשים שלכם, כמו שאתה אמרת, כדי שאתם תתעשרו. מה הקשר דרך אגב? תגיד אתה. מה הקשר? אני רוצה את החכם, כי אני לא הכי בטוח בזה. אני יכול להגיד לעניות דעתי. האישה ידוע לנו שהיא המראה של הגבר. אז ברגע שאתה תיקר את המראה שלך, מה אתה תראה במראה? תראה את כל העושר. אמת. זה יכול להיות נקודה אחת, והיה איזשהו מעשה על אדם שהגיע לרב, והוא אומר לרב, תשמע, כבוד הרב, אני רוצה אשת חיל. אני רוצה אשת חיל, אתה חייב לברך אותי שתהיה לי אשת חיל. בא אליו הרב, הרב היה חכם. אומר לו, אם אישה נשואה לרופא, איך היא נקראת? אומר לו, אשת הרופא. אוקיי. ואם האישה נשואה עכשיו לרמטכ"ל, אז איך היא נקראת? אומר לו, אשת הרמטכ"ל. אומר לו, אתה רוצה אשת חיל? אתה צריך להיות חיל בעצמך. ברגע שאתה תהיה חיל... היא תהיה אשת חיל. אז זה בדיוק ככה. יקביל. המראה. ברגע שאתה מייקר... אמת. את המראה שלך, אז מה שאתה רואה במראה, זה את היוקר. אז אספר לך סיפור מדהים. בוא ידע, זה סיפור מיליונים. איזה יופי של סיפור. יש מקום שנקרא קיבוץ לוי. יש שם בית מלון. אני לא עושה פרסומות, למרות שמגיע להם, כי הם מקום, מקום מדהים, ואם אתה מזמין אותי לשבת, אני מגיע.
משפחה, דורון. אחרי חול. סגור. תשמע דורון, קיבוץ לוי מקום נהדר. הגעת שם שבת יחד עם הידברות, ארגון הידברות, אני מגיע לשם שבת, ואני רואה בתוכניה שיש בריכת שחייה ביום שישי. אני מתנזר מתאבות העולם, אתה יודע. ודאי. אבל אם יש, למה לא? זאת אומרת, אני לא... צריך... אני קופס לבריכה. ואני נכנס לבריכה ומתחיל לשחות. תופס קצת ככה. יום שישי. שמע טוב דורון. עוד מישהו שוחה לידי. אני לא רואה שהוא רוצה לדבר איתי וככה מתבייש. אז אני בכוונה עושה לו. בואי נעזור נקרא לשחות, שתהיה בריא, איפה למטה. זה גם אמיתי, אבל כאילו אני... הוא מסתכל עליי, עושה לי, הרב זית, פה שנייה. זה לא מה קרה, תן לי ברכה. אמרתי לו, פה זה בריכה, לא ברכה. תצא שטובה, יש לך ברכות, תן לנו לשחות בבריכה, עכשיו תשגע אותי. לא, הרב, תן לי ברכה. קשה לי מאוד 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 בפרנסה. דורון, קשה לו בפרנסה. אני מסתכל עליו, ואני אומר לו, אחי, מה לוז? קשה לך בפרנסה? אתה אמיתי? ואתה באת למלון לוי? אתה יודע כמה זה שבת? אז אתה אומר, אין לי פרנסה ואין לי לחם, ואתה בא כאן ללוי, שוחה בברכה, ואומרים לי, לא לאכול. בואינה, זה לא עובד. לא הבנתי. אמר לי, לא, הרב זעיד, אני באתי כאן למלון לכבד את אשתי. אשתי כל היום שמעת את השיחות שלך, את ההרצאות שלך, ועובדת קשה בבית. פתאום ראינו שבת התדברות עם הרב זעיד. אני בא. אשתי אומרת לי, נו, אולי. אמרת לה, ודאי, עובדת קשה? אוהב שבת הרב זית, שבת יפה, הולכים. באתי לכבד את אשתי. לכל הכבוד. ממשיכים לשחות. אני מסיק אותו כמובן, כי מה, בקושי זז, לא משנה. פתאום הבן אדם בא אליי, אומר לי, הרב זית, אל תשאל איזה פנצ'ר. מה קרה? אומר לי, אשתי, קראה לי החוצה. נראה בטלפון, אני יוצא החוצה מהבריכה, אני קורא. היא אומרת לי, אל תשאל. הבאתי את הבגד העברות, והנעליים לא הבאתי אברודות. וואו, איזה אסון. וואו. איזה אסון. אז תלבשי נעליים כחולות, נו, מה עכשיו? לא, אתה יודע. טוב, לא משנה, יאללה, מה אני אעשה? הבן אדם יצא מהבריכה, נסע, מי? יום שישי בבוקר, עכשיו אני נכנס מאוחר, יש זמן. נסע מי, אתה יודע מה זה להביא? טבריה, ליד טבריה. נסע לבית שלו באשדוד. וואו. הוא אמר לה, אני הולך ללמוד. לא גילה לה. כאילו, אתה מסכימה. נסע לבית שלו מאשדוד מטבריה, כדי להביא לאשתו את נעלי שבת. תכבד אותה. איזה נסיך. כשהוא חוזר מאשדוד, מספר לי בשבת, נרגלים. יש שם יישוב, נרגלים. עוצר אותו מישהו טרמפ. הוא עוצר לו. לאיפה? הוא אומר לו, תקריב אותי לכיוון צפון. אמר, בבקשה, אני נוסע ללוי. וואו, אני צריך לטבריה. איזה מלך אתה, עולה. מדברים ביניהם. אומר לו, אני כאן בניר גלים, יש לי מפעל גדול, תעשייה שני, משרד החינוך, הוציא אוכל והכל. אומר לו, הוא שעושה נהג. זה שעושה נהג. אתה יודע, אני קצת... יש לי נגיעות בקטעים האלה. ברצינות, טק, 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 דיברו בדרך, אמרו, תפגשתי ביום ראשון. סידר לו עבודה. הוא מנהל את כל הפרויקט של האוכל. בלי עין הרע, בלי עין הרע, בלי עין הרע. הוא אומר לי, הרב זעיד, אני ראיתי את הגמרא בחוש. כבד את האישה כדי שתתעשר. הלכתי להביא נעליים, נסיעה של שעתיים הלוך, שעתיים חזור, 4 שעות כדי להביא לנעליים, לכבד את האישה, אמר בורי עולם, בדרך תקבל את העושר, תקבל את הפרנסה טק. חזק? אדיר. לכבד את האישה. צריך לדעת, לפעמים האישה מרגיזה, לפעמים אנחנו מרגיזים, וזה בסדר, עזר כנגדו. אבל אם אנחנו מכבדים את האישה, האישה רואה שמעריכים את מה שהיא עושה, היא תעשה כמו שאתה אמרת, כפל כפליים. כפל כפליים. ככה בית קם בצורה הפירמידה הכי יפה שבעולם. אז בעצם כל העניין בכבוד האישה צריך קודם כל שיהיה המון המון ויתור, המון אכלה, אבל מה קורה במידה ו... אתה עכשיו נשוי עם אישה, אתה אוהב אותה, אתה מייקר אותה, והיא קשה איתך, ביקורתית איתך, ולאו דווקא מתי שצריך, אלא באופן תדיר. איפה שם אני מצליח, או שאולי אני צריך להוכיח, מה אני עושה במקרה כזה? שאלה מאוד טובה. יש נשים קשות, יש גם גברים קשים. חד משמעית.
אשתי למדה להסתדר איתי. יש, זה נכון, אמיתי, אמיתי, אמיתי. וזו שאלה נכונה, איך עושים? אז תראה, האמת לאמיתה שתמיד צריך להתייעץ ולשאול ולראות כל דבר לגופו, אבל בגדול אני רוצה להגיד לך משהו, דורון, דבר מאוד מעניין. תדע לך, תדע לך. אם אתה עובד אצל איזה בוס, והוא מביא לך כל חודש 80,000 שקל, ואתה עובד שעתיים ביום, במזגן כמה טלפונים והולך הביתה. מתאים לך? נשמע לא רע בכלל, האמת. לא רע בכלל, שתהיה בריא. אתה היית אף על זה, הרי. שעתיים ביום, 80,000 שקל, רק לשבת שעה דקה ולגמור. אבל הבוס בשעתיים האלה מאוד קשה. הוא בא ואומר, דורון, למה הכובע ככה? אתה לא תריב איתו, מבטיח לך. תגיד לו, נכון, נכון, סליחה. דורון, למה אתה יושב על הכיסא הזה? סליחה, אני קם על הכיסא האחר. משהו יגיד, תעשה בשעתיים האלה, תן לי את ה-80,000 שקל בסוף החודש וטוס לי מהאוזן. למה? למה? אתה יודע למה, דורון? כי כשאתה מעריך את הכסף, לא אותו, כל מה שהוא יעשה לך תשתוק. לא כל שכן, דורון, אם אתה מעריך אישה באשר אישה שעושה בשבילך, פועלת בשבילך, כמה שהיא תהיה קשה, אם אתה תכבד, אם אתה תדע שהיא שווה את זה, כי זה ה-80,000 שקל שלך. זו אישה אוהבת, אישה מגדלת ילדים, אישה ששמחה איתך. אז יש גם דברים קשים. אבל אם תדע להעריך שהדברים הקשים האלה הם אפס לעומת הדברים הטובים שבה, שזה 80,000 שקל שהיא באמת מה שהיא טובה, והיא טובה, אתה תלמד לגמד את הדברים ולעבור את זה. אבל עוד דבר שתדע, שאם תתכבד אותה באמת, היא גם תשתנה. היא תשתנה, זה עובד בשטח. כשמכבדים ומכבדים ומכבדים, היא לא יכולה להישאר קשה. היא רואה בעל טוב, היא רואה בעל מכבד, אין דברים כאלה. זה הרגל, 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 איך לכבד אישה. מהמם. יש איזו שאלה שאני רוצה לשאול. דוד המלך, כשהוא רקד לפני ארון הקודש, הוא התחיל לקרקר, והנה, והוא היה נורא נורא שמח, ואשתו, מיכל, הבת של שאול, אומרת לו, מה זה הדבר הזה? כאילו, זלזלה במה שהוא עשה. למרות שאתה יודע, היה אפשר גם לפרש את זה כאילו בצורה כזו, היא באה כאילו ממשפחה מאוד מאוד... כן. אתה יודע, מאוד, מאוד מכובדת, מאוד מבוססת, כאילו, אין מקום לבדיחותה. והקדוש ברוך הוא כאילו, היית קשה בעניין הזה. אז איך זה כאילו מסתדר? דוד ודאי היה, הוא מחל על כבודו וויתר, זה דוד המלך. אז איך הדבר הזה כאילו... מתלבש ביחד. ברור, דורון, אין ספק בדבר הזה, בעולם, שאישה צריכה לדעת שבעל הוא מנהיג. גם כשאנחנו אומרים כאן לכבד את האישה, וכל הזמן, כמו שאמרתי לך, אומרים לי, הרב זייד, למה אתה מדבר על האישה ולא על הגבר? צריך לדעת שזה מתחיל ממקום אחר לגמרי. אישה צריכה לדעת, כמו שאמרתי לך מקודם, אבא ואמא מבקשים קודם כל אבא, למה? כי יש מושג שאבא מנהיג את הבית. ואישה מטבעה מכבדת את בעלה, כי הוא האבא. ילדים, שמעתם מה אבא אמר? וואו. נכון, חכו שאבא יחזור. חכו שאבא יחזור. אבא יש לו איזה מורה, יש לו איזה מנהיגות. זה אבא. ולכן אישה צריכה תמיד לדעת שאם אבא אומר משהו, היא צריכה מאוד מאוד לכבד את זה, ולא לזלזל, ולהחזיק מזה. כשאנחנו רואים כבוד לאישה, אנחנו מתכוונים לומר שצריך לדעת שכשהבעל מרגיש שיש לו אישה שבאמת יודעת שהוא המנהיג, כי זה הדרך בחיי נישואין. שהוא מוביל דרך, שהוא נותן בבית קו. אבל הוא מכבד אותה, למרות שהיא עושה את הדברים הכי הכי פשוטים בבית, כביכול אוכל והכל כמו כביכול, אסור להגיד פועל. לא, היא לא פועלת. היא אשת חיל, היא אישה. ממילא, שתי הצדדים משתווים. אני רוצה לספר לך סיפור קטן, סיפור קטן. היה זוג שחיו באושר ואושר ואושר ואושר. אתה תוריד דמעה אחר כך. לא רציני, מהתרגשות. כי קלטת לך, דורון, אתה יש לך לב, לב, לב גדול, לב גדול. כמה שאני צוחק איתך, יש לך לב, אהבתי. באמת. תודה רבה, לכן למור כבוד הרב. שלך. דורון, תשמע, חיו באושר ובאושר 80 שנה. האבא נפטר מן העולם. לא, בן 90. יושבים שבעה, האמא אומרת לילדים, ילדים, יושבים שבעה עכשיו על אבא, בואו אני אספר לכם, אתם ראיתם איך אנחנו חיים בשלום? אני אגיד לכם מה הסוד. מה הסוד? אני אגיד לכם. כל יום בבוקר הייתי עושה לאבא כוס חלב.
אבל דורון, אתה מכיר, פעם שהיו עושים חלב על מרתיחים, היה למעלה קרום כזה? כן. אתה זוכר את זה? ודאי, בטח. היא אומרת, כל יום הייתי מורידה את הקרום, שלאבא יהיה כוס חלב נקי. ואת הקרום המגעיל הזה אני הייתי שותה. רק שלאבא יהיה כוס חלב נקי. ואני הייתי סובלת. העיקר שיהיה טוב לאבא. ככה חיים באהבה אחווה, שאני מוותרת למען אבא. יופי. כמו מהשבעה, הילדים פותחים את הצוואה. אבא מחלק את הכסף, טטטטטט. אבא כותב, ילדה יקרים, לסיום אני רוצה להגיד לכם משהו. איך אני ואמא חיינו כל כך יפה 80 שנה? כל יום אמא מכינה לי כוס חלב. וכל יום אני רואה איך שהיא לוקחת לי את הקרום הטעים ואני שותק, אני לא מדבר מילה שתיקח. ככה חיים. כשזוג, כל אחד מרגיש שהוא ויתר לשני, והשני רואה ואומר, אני מוותר לו. אבל לא מדברים 80 שנה. היא שותה את הקרום, והוא לא שותה את הקרום, וכל אחד מכבד את השני ואוהב את השני. איזה יופי, כבוד הרב. יש כאן ים? מה זה הדבר הזה? אגם. אגם, עצור, אגם מים. חלמיש למעיינו מים. אני ראיתי זוג, יושבים ליד אגם, זוג, בני 80 ומעלה. לא יודע כמה, 80 ומעלה, רואים. יושבים, שניהם קוראים ספר. אותו ספר, סיפורת. אותו דף. הם קוראים ביחד אותו סיפור, אותו דף. כשהם גמרו את הדף האחרון, הוא מסתכל עליה ואומר לה, סיביה, גמרת? עוד רגע. הם מחכים לגמור ביחד את הסיפור, באותו עמוד, שתיהם יתפדפו ביחד. ואז לפני שבאים לדפדף, הוא אומר לה, תגידי, מה נראה לך שיהיה? היא אומרת, הוא יהרוג אותו. אני חושב שלא, בואי נראה. מדפדפים, וקוראים עוד אחד. אני רואה כזה זוג. שמכבדים אחד את השני, קוראים ספר ביחד, מדברים אחד עם השני, מפתחים שיחה אחד את השני, כל כך יפה, כל כך... איזה כבוד, איזה כבוד הדדי. כל כך חסר לנו היום, עסוקים בעבודה, עסוקים בכסף, עסוקים בכל מיני דברים. אלו, אלו, חיי הזוגיות, הכבוד לאישה, הכבוד לבעל, הכבוד, הדבר הזה הוא דבר שיכול לתת לאדם פי מיליון עם מה שהוא מרוויח. הכיף הזה, האהבה הזאת, הכבוד, זה עולם היהדות. הכבוד לאישה, ודאי כמו שאמרת, הכבוד לבעל, זה א' בעצם מנהיג, אבל אישה, מתייחסים אליה בגלל שהיא עושה דברים של הבית, לפעמים פחות ברצינות. תעשי את זה, תגעצי. אני למשל דורון, אני רוצה להגיד לך, כל הגיעוץ בבית אני עושה. גיעוץ אשתי לא מגעת. של האשראי או של הבגדים? כן, כן, של האשראי. כל הגיעוץ אני עושה, למה? אמרתי לאשתי, שתראי בדבר אחד אחד אני מכבד אותך. גם אני פועל, לא רק את פועלת. גם אני פועל, כל הגאוץ אני עושה. חבר'ה, שמע לי אדורון, תתחתן, אתה מגאץ. בעזרת השם. תודה רבה, כבוד הרב. חיזקת אותי. אשת חיל מי ימצא? איך מוצאים אשת חיל? ברגע שאתה תהיה חיל בעצמך, ברגע שאתה תיתן כבוד, ותבין ותאריך את מה שנמצא בידיים שלך, אז אוטומטית האישה שהיא המרה שלך, היא תהיה אשת חיל. יהי רצון שנתחזק בכבוד האישה.